אנחנו נחלק את ההדרכה ככה לכמה חלקים. העניין פה הוא פחות ליל הקשרים, לא קשור, למרות שיש כאן גשר בתוך בין המנהרות שפוצץ ב-48 כדי למנוע מהרכבת, שהלבנונים רצו להשתמש ברכבת אלא לפלוש מהצד הצפוני מלבנון לכיוון דרומה. אז אנחנו נדבר על תוכנית הפלישה. אני לא רוצה יותר מדי לייבש אתכם פה בשמש, למרות שאנחנו נהיה רק בשמש, אבל אני מציע ככה: אנחנו נלך לאורך רכס הכורכר ואחרי זה נרד לכיוון אל יד המנהרה. אתה לא ראיתי שאתם... סליחה, אני לא ראיתי אתכם, מתנצל. חשבתי שכולם כבר הגיעו. גם הם שלנו שם? יש להם תגים, יש להם תגים של חדר לידה כחולים כאלה? אין לנו דגל כחול. מה? אין לנו דגל כחול. וטנק כזה יש לך? לא. אין לכם דגל כחול? הם התגנבו. לא, מישהו בא לקראתנו לחוף בצת. כן. וכשהוא ראה את הקבוצה הוא אמר תצטרפו. אוקיי. ושארת זה מה הצטרפו? שרים בלתי חוקיים. כן. סיור בעקבון. אבל חי, אני אלבין אותך. תעביר לה. אתם רואים איך היא נראית? מעוגנת כזאת, שטוחה ולא מתרוממת לגובה. אתם מבינים את הסיבה, נכון? הים. מלח. יש רסס, אתם אולי לא יכולים שזה די רחוק, אבל אתם לא יודעים, כשאתם באים בזמן שהפנסים האלה למשל דולקים, אתם יכולים לראות את הרסס של הים משם מתקדם לכיוון ההוא, לכיוון מזרח. הרסס הזה, הרוח החזקה שיש כאן רוב הזמן, גורמת לשיחים להוריד פרופיל, מה שנקרא. הם פשוט משתתחים, הם לא צומחים לגובה. יש לנו פה המון התפשטות גדולה מאוד של למשל אלת המסטיק, שאתם יכולים לראות אותה פה בכל מקום הירוקה הזאת. יש עליה קצת סוגים שמטפסים, יש לנו את הסירה הקוצנית שאופיינית ועוד כמה שיחים. אבל מה שיפה פה זה שבחוף הצמחייה מתנהגת כמו צמחייה מדברית. היא מצמצמת את עצמה. יש גם קרינה חזקה רוב השנה כאן, ואנחנו בארץ ישראל, כן, וזה לא משנה, התחממות גלובלית, לא התחממות גלובלית. הקרינה הייתה תמיד חזקה, יש חורפים כאלה, אבל מעטים שהם קצת יותר חזקים, אבל בסך הכל רוב השנה יש שמש שקופחת. והשמש הזאת גורמת לעלים להיות צרים, להיות קטנים, להיות מגוידים, להיות צעירים, כל מיני פטנטים כאלה שמונעים מההתעדות של הנתיבות שיש להם לצאת החוצה. ואנחנו רואים כאן צמחייה כזאת. עכשיו פה, בגלל שזה עתיר, בכל זאת עתיר לחוט, ויש טל בבוקר וזה, אז הצמחייה יותר ירוקה ויש יותר אפשרויות צמיחה פה. וגם בעונת הפריחה אתם תראו פה הרבה מאוד פרחים שונים ומשונים שצומחים פה בכל האזור הזה. יש חבצלות שפורחות בזמן שלהם, יש תעדדים שעכשיו זה סוף הפריחה שלהם, שהם כבר מתייבשים, ויש כל מיני צמחים אחרים. אבל זה באופן כללי הנוף של החוף, שאנחנו נמצא אותו לכל אורך חוף הארץ ישראלי. כן, במקומות כאלה שאנחנו לא פותחו, אתם רואים, יש בסך הכל את הטיילת הקטנה הזאת שם, ואת שעשו אותה בשוליים, ואת השביל שאנחנו הולכים בו כבר 1,000 שנה, אני חושב, אז כל הדבר הזה נשמר בסך הכל, וזה מקום מעולה להגיע לפה. מי שבא להתארח בצפון, תרדו גם לפנות ערב לפה כשהשמש שוקעת בתוך הים, ואתם תראו איזה דבר יפה. זה לגבי הצמחייה, ואני עוזב את הצמחייה, בסדר? רק שפשוט תבינו מה גורם ואיך שזה נראה. יש לנו אפילו... איפה יש עוד דלת המסטיק בחופים? יש, אתה תלך לכיוון החופים היותר הדרומיים, לכיוון אקו, אפילו לכיוון הקליפ, אתה תמצא דלת המסטיק. גם קיסריה. הם פשוט זה צמח שידע להסתגל, הוא בדרך כלל שייך לחורש הים תיכוני שנמצא שם למעלה, ממזרח, כן? בכל שדרת הארץ יש לנו את חורש הים תיכוני, מהגליל ועד מצפון הגליל ועד למעשה מדבר, הרי יהודה, כן? עד איפה שכבר ספר המדבר משתלט, אנחנו רואים את החורש הים תיכוני. אילת המסטיק היא חלק מהחורש, אבל במקומות האלה היא צומחת יותר לגובה. וכאן היא צומחת לפי מה שמאפשרים להתנאים. אבל היא הצליחה להסתגל והיא מתפשטת, והנה אתה רואה אותה פה לכל האורך. בסדר? נחל גזיב, איך נגיע לפה? נחל גזיב לא פה. נחל גזיב מגיע יותר דרומה, ממש איפה שנהיה בגשרים, הוא 5 קילומטר מפה. נכון, הנחל שנמצא טיפה טיפה מדרום לנו הוא נחל בצת. יש לנו 5 נחלים גדולים, נחל בצת, נחל גזיב, נחל שעל, נחל געתון ונחל בית העמק שנמצא מצפון מדרום לנחל געתון. אחרי זה יש לנו את נחל יסף ונחל אקו, נקרא לזה ככה, ונחל נאמן תוחם את כל הדבר הגדול הזה.
אבל פה יש לנו חמישה נחלים שיוצרים את האצבעות, ארבעה נחלים גדולים שיוצרים את האצבעות של הגליל המערבי. רכסים, עמק, רכס, עמק, רכס, עמק. זה המבנה של הגליל המערבי. אם היינו במקום גבוה שולט, נגיד במערת קשת, יכולנו לראות קצת משהו. בואו נמשיך. זה לא אמפי, כן? אתם יודעים מה ההבדל בין תיאטרון לאמפי? לאמפי תיאטרון. מה? אמפי זה כפול. אמפי זה נכון, זה שלם, זה סגור. כמו שיש לנו בבית גוברין, כמו שיש לנו... איפה יש לנו עוד אמפי תיאטרון אחד שאנחנו יכולים להשאיר שהוא בנוי? בית שאן זה לא אמפי, בית שאן זה היפודרום. בית שאן בתוך העתיקות זה תיאטרון. בחוץ זה היה היפודרום שרק סגרו למעגל. הוא לא אמפי, הוא לא בנוי כאמפי. בסדר, אמפי, האמפי היחידי שיש לנו פה שבנוי קומפלט זה בבית גוברין חבר'ה, אמפי תיאטרון רומאי, תלכו תראו אותו, בנה אותו ספטמיוס ורוס בשנת 200 כשהוא הכריז על אלמטרופוליס, עיר בני החורים של גוברין, אבל זה שם, כן? אבל זה הבדל, תיאטרון וחצי, למשל כשאומרים, הופעה באמפי בקיסריה. אם היינו מתייחסים למילה לא מבוצים את ההופעה, זה נתן טוב בקיסריה, אוקיי? בסדר, על מה אנחנו יושבים? על מה אתם יושבים? מחצבה, נכון, אבל איזה סוג של סלע, כוכב. מישהו יש לו מושג איך, מה זה, איזה מין סלע זה, איך הוא נוצר, משהו, מישהו יכול, ככה, אני מנסה קצת לקרב אתכם, לפני שאני אתן את התשובות. סליחה, סלע משקע ימי, יש עוד רעיונות? שברי צדפים, אלמוגים. התשובה הנכונה זה נכון, יש כל המרכיבים ישנם פה, אבל מה שאמרה יעל, מה שאמרה יעל זה דיונת חול שהתאבנה וזה סלע משקע שנוצר רק ביבשה ואך ורק בחוף, אך ורק בחוף, לאורך החוף. זאת אומרת שאם אני סתם לוקח לדוגמה את המפה, כן, המפה קצת, אולי קצת קטנה, אבל אתם רואים פה מין כתמים כאלה חומים, אתם רואים כתמים חומים לאורך החוף, אלה חלקים של רכס הכורכר שקיימים מפה ועד דרום הארץ. כאשר במקומות אחדים הם גלויים, במקומות אחרים הם סמויים, ואני אגלה לכם עוד משהו, אתם רואים את הימים האלה שנמצאים שם? זה מה שהדבורה הזאת אומרת עלינו, גם שם זה רכס כורכר. אז מה זה אומר, אם אמרתי שזה נוצר בחוף, מה זה אומר? שהיה בדיוק, כשהחוף היה שם. כשהחוף היה שם, ויש לנו עוד רכס אחד אפילו פנימי יותר, 2 קילומטר פנימה, ואז מה שאנחנו קוראים, הצוללים קוראים לזה המצוק. יש שם עוד רכס אחד פנימה, זאת אומרת שהים, החוף עוד היה בכלל שם. עכשיו יש לנו כאן סימוכים לזה, באזור חיפה, 800 מטר לתוך הים, מצאו כבר עכשיו הביתה, דרך כביש החוף, נא לשים לב לדבר הזה. ליד הבונים, ליד חוף הבונים, כביש מספר 2 חוצה ממש את רכס הכורכר, ואתם יכולים לראות את פס החמרה הזה הגדול, כן? סליחה? כפר לם. ושם אתם יכולים לראות את הדברים האלה ולהבין שבעצם הייתה נזיגה, זאת אומרת הים בעצם נכנס קצת, הים נסוג, ואז החמרה יכלה הייתה להיווצר כשכבה על הרכס שנוצר. אחרי זה הים חזר, ושוב אנחנו מקבלים כורכר שנוצר כדיונה שלאט לאט התאבנה כתוצאה מרסס של הים, מגשם שייחד את כל כבישי הגבס והמלח והגיר שהיו בתוך הגרגירים של החול והקוורץ הזה שמרכיבים את רכס הכורכר, ואנחנו מקבלים את הסלע הנקבובי שאתם רואים את כל אולמות הטמפלרים, ההוספיטלרים באקו בנויים ממנו, כל אקו בנויה ממנו, יפו בנויה ממנו, כל המקומות שבהם האבן הזאת הייתה זמינה, הלכו ובנו איתה את הבתים. כמובן שיש תוחלת חיים מסוימת לאבן הזאת, ואם לא שומרים עליה, אז היא
מתפוררת, ואפשר לראות את זה במקומות כמו אם תלכו באקו, אתם תשימו לב לכל הכניסות האלה והשחיקה הזאת שיש בכל מיני מקומות שבהם אף אחד לא שמר, והמים, החלחול של המים המיס את החול הזה, זאת אומרת לא המיס, הוא פורר אותו, המיס פשוט את הגיר שהיה, שזה הדבק שמחזיק את כל הגרגירים, ופורר את הכל. יש הבדל בין כורכר לאבן חול, בגדול, אבן חול, זה יש כמה סוגים של אבן חול. אם אנחנו מדברים על אבן חול כמו שאנחנו רואים באילת, אבן חול נודית, זאת אבן חול שנוצרה כתוצאה מהבליה של הגרנית, של הרי הגרנית שיש בסביבה, או בכלל הוסעו מהרי הגרנית שיש באזור סעודיה, מהלוח הערבי מה שנקרא, כן? ואנחנו רואים את השכבות האלה כחלק מתהליך האבולוציה של היווצרות, למשל הרי אילת. אם אנחנו נחפור פה, אז אנחנו צריכים לחפור לעומק של 4 קילומטר כדי להגיע לאותה אבן חול שאת מדברת עליה. זאת אומרת, באילת זה גלוי, זה הולך ונכנס בטימנה, דרך אגב, זה ההר האחרון של גרנית שרואים, לכן אנחנו מסמנים את הרי אילת. האחרון מבחינת מדרום לצפון. בסדר, אתה מבין את הכוונה שלי. אני מתכוון האחרון לכיוון צפון, כי אני נוסע לנהריה עכשיו חזרה, תעשו אותי לנסוע לנהריה. והר טימנה הוא האחרון שגלוי, ואחרי זה בעצם יש הרי גרנית, רק הם הולכים ונכנסים מתחת לאדמה. כשאנחנו מגיעים הנה, זה כבר ב-4 קילומטר מתחת. לכן אם היינו חופרים פה, היינו מוצאים עכשיו גרנית, אבן חול, קודם אבן חול, אחרי זה גרנית. כי הגרנית, האבן חול זה הבליה, בסדר? כמובן יש לנו סוגים, אבן חול אדומה, לבנה וכו'. זה להיכנס לזה, שיהיה בעצם מתדבר. אבל יותר ככה. דרך אגב, מי שנושא את זה, שב-1924 ניוקום ופולה החליטו להעביר פה איזשהו קו מפותל שאנחנו תכף נדבר עליו, זה לא, מבחינה גיאוגרפית זה רק הופך את זה לגבול מדיני, למרות שהוא לא מוכר בעצם על ידי הלבנונים. אין לנו הסכם שלום איתם, אין חתימה בעצם, אז זה מין גבול שמסתמך על איזשהו הסכם בריטי-צרפתי שהפך להיות מין קו הפסקת אש כזאת. אני לא הייתי מגדיר אותו קו הפסקת אש כמו הקו הירוק שהיה, או קו הגבול עם מצרים שהיה עד מלחמת ששת הימים וכו' וכו', אבל זה סוג של קו הפסקת אש, כי הלבנונים לא מכירים בגבול הזה. יש להם גם, אם הם מסתמכים על משהו, יש להם דרישות לגבי כל מיני אזורים באזור מלכיה שהם רוצים את זה כאילו בחזרה. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים קודם כל את הסוג של המסלה. סוג של מסלע, מין סוג כזה של אבן גיר שהוא תערובת של קרטון ואבן גיר רכה. האבן, הקרטון הזה, אתם יודעים באיזה, זה סלע משקל ימי, זה ברור לכם, נכון? איפה, באיזה עמק הוא נוצר, יש לכם מושג? 800 מטר ומעלה, ומטה, כן? עמוק מ-800 מטר, הלחץ של הים ועוד כל מיני תהליכים כימיים יוצרים אבן גיר רכה. אנחנו מוצאים את זה ברמת מנשה, בשבילת יהודה, וגם בכרמל בכמה מקומות. ואנחנו מוצאים את זה פה, כאשר אתם תסתכלו טוב, אתם תראו שכבות של פסים שחורים כאלה, שזאת אבן צור משש. בתוך הדבר הזה, מי שילך קצת במסלול של הנקרות, הוא ימצא אפילו, הוא יוכל למצוא את המאובנים האלה של כיפודי ים. אתם רואים? זה כיפוד ים מלפני מיליונים של שנים, עשרות מיליונים. וזה כיפוד ים, שלט שלו שאני צילמתי לפני כמה שנתיים בים סוף. אתם יכולים לראות את השלט שלו. אתם רואים? זה השלט שצולם עכשיו לפני שנתיים, אני צילמתי אותו בים. אתה מסתיר? אתה מסתיר להם? וזה שלט שמצאנו פה, ויש כאן שלדים שאפשר לראות אותם. בסדר? של כיפודי ים. זאת אומרת, גם בתוך הקרטון, למרות שזה לא אפייני, מצאנו כמה וכמה מאובנים מהסוג הזה. זה כיפוד ים, כן? למי שלא יודע, כיפוד ים מהסוג השחור הזה, כיפוד ים מפורנן. פשוט שתדעו שיש סוגים שונים.
אנחנו כל פעם נכנסים לנושא של הטבע פה, אבל זה חלק מהגיאוגרפיה, זה חלק מהטבע, זה חלק מכל מה שקשור בו בגיאולוגיה. זה הרכס. הרכס הזה מהווה חסם טבעי, ולכן באופן טבעי, גם בקביעת הקווים, הם מסתכלים על הדבר הזה, אמרו, אוקיי, זה יכול להיות איזשהו גבול, כמובן בכפוף לכל מיני דברים. אבל מה ההיסטוריה של כל הדבר הזה? ההיסטוריה של כל הדבר הזה מתחילה בעצם במלחמת העולם הראשונה, כאשר סייקס פיקו ושני פקידים בריטים, אחד בריטי ואחד צרפתי, סייקס הבריטי ופיקו הצרפתי, החליטו לחלק ב-1916, התחילו את הדיונים כבר ב-1915. חבר'ה, תשימו לב, אירופה מדממת ברמות. אם אנחנו עשינו חישוב, יש להם 15,000 הרוגים כל יום ביחד, בממוצע, 15,000 הרוגים כל יום. יושבים הפקידים האלה ואומרים, מה יהיה כשהאיש החולה על הבוספורוס, כן, אבדול חמיד השני שעדיין בולך, ילך, מה אנחנו נעשה עם השטח שיפול בידינו? והם מחלקים, אתם רואים פה לפי המפה הזאת, אתם יכולים לראות אזורי השפעה בריטית, אזורים של שליטה ישירה, ואזורי השפעה צרפתית ואזורים של שליטה ישירה. זאת אומרת, הם חילקו ביניהם את המזרח התיכון, כרגע באופן קרים כלליים, כמובן שמה שמניע זה הנב, כי המלחמה הזאת, שמחרת היום הראשונה, הייתה המלחמה שהתחילה את ההנאה, טנקים נמצאו, מסעיות התחילו לנסוע, מטוסים טסים באוויר, כל מיני דברים שצריכים דלק. לכן מחפשים מקורי דלק בכל מקום אפשרי, ויודעים שפה במזרח התיכון יש הרבה מאוד מאגרים ואפשר לנצל אותם לטובת המעצמות הקולוניאליסטיות שאנחנו מכירים אותן. מה עם העמים שיושבים פה, השבטים, האנשים? מי הם בכלל? הם מבינים משהו מהחיים שלהם? הם יודעים משהו מהחיים שלהם? את יודעת משהו מהחיים שלך, גברתי? אז האדון הצרפתי הזה ששולט להם בצרפת לא חושב כמוך. הוא חושב שאת לא מבינה כלום מהחיים שלך. והוא יקבע לך את העתיד. והוא יקבע לך את החיים. גם היום. ברור, ברור. אני אומר, התכוונתי להיום, הוא לא הכיר אותך. גם מחר. הם עדיין חושבים. תראו רק עכשיו, אתם עכשיו רק תקשיבו. יש לנו הזדמנות היסטורית לעשות לא סימולציה, אלא על אמת. תראו מה יהיה בימים הקרובים בטלוויזיה וברדיו על ההצבעה בבריטניה על היפרדות מהאיחוד. ישחטו אותם, יעשו אותם מטומטמים, יגידו שהם אידיוטים, שהם לא מבינים כלום, תראו מה שיעשו מהם. זה בדיוק מה שקרה פה. אנחנו האידיוטים האנשים שגרים פה, והם יתבואו לנו. אבל הקטע הזה, אני אומר את זה לא מתוך רגש, אני אומר את זה מתוך זה שכבר אנחנו יודעים את ההיסטוריה. ב-1918, הבריטים כובשים באופן כללי את כל ארץ ישראל ואת האזור. ב-1917 הם הגיעו לירושלים, ב-1918 אני אומר באופן כללי הם המשיכו צפונה והגיעו וכבשו פה את כל הארץ, ומתחיל ממשל צבאי בריטי שאני לא מדבר על ההשלכות שלו כרגע לגבי מה שקורה איתנו במנדט וכו', אני מדבר על הנושא של קביעת הגבולות. וב-1919 יש שטח הפקר מסוים שנמצא בגליל הצפוני, כן, אנחנו מכירים את תל חי, נכון? יש לנו ארבעה יישובים קטנים שם, אחד מהם זה כפר גלעדי, תל חי וכולי. אנחנו מסתכלים פה ואנחנו אומרים, מי שולט שם? האם שולטים הבריטים או הצרפתים? הבריטים לא רצו לשלוט שם. הם העבירו קו שנקרא קו דוביל, שבערך הוא בערך מהאזור שלנו פה מכיוון צפון עמק החולה. רואים את הקו הזה העליון? פה. קו דוביל ב-1919, ואמרו לצרפתים, אתם רוצים? תיקחו את זה. לנו אין עניין בכלל במקום הזה. אין לנו עניין. לא רוצים את המקום הזה בכלל. טוב, הצרפתים אמרו, גם אנחנו לא רוצים. מה אכפת לנו? לא אכפת לנו מהנוצרים שיש בלבנון עכשיו. אנחנו הפטרונים של הנוצרים בלבנון, המרונים והאחרים. אנחנו שם, ואנחנו לא פה. שיעשו מה שהם רוצים. כמובן נוצר שטח הפקר עם הבדואים, עם כמאל פחה שהיה השליט באזור הזה, בחלסה. והסיפור עם תל חי ידוע לנו, כן, ב-21 במרץ, ביהודה לבאדר, נכון, 1920, פרט, היה אירוע הזה ששישה נהרגו כולל יוסף טרומפלדור, שניים נהרגו הרי בינואר קודם. ואז בעצם חסל סדר יישוב יהודי לחצי שנה. מטולה נזנחה, כפר גלעדי, תל חי, ואנחנו נסוגנו אחורה. ז'בוטינסקי דרך אגב אמר שאנחנו לא צריכים את המקום הזה, ובן גוריון אחר כך התעקש שיחזרו.
אבל אתם יודעים, כל אחד עם הדעות שלו, ואתם רואים שזה לא מתחלק דווקא לימין ושמאל, במובן של שאנחנו מנסים כל פעם להכניס את הדברים, אלא זה עניין של פרגמטיקה ומחשבה איזושהי. טוב, אוקיי, הבריטים הבינו שאין להם ברירה, הם חייבים להשתלט, ואז מה שקורה בינתיים באותה תקופה ב-1920, ועידת סן רמו, חבר'ה. ועידת סן רמו, שקובעת שכל האזור הזה, של מה שאנחנו קוראים, ארץ ישראל המערבית, כן, אתם רואים גם החלק הסגול וגם החלק הצהוב, בסדר, רואים פה? החלק הזה, הזה הסגול והצהוב, כל זה, זה שטח שמיועד לבית הלאומי לעם היהודי באזור הזה. שזה, זה ועוד זה, זה 96,000 קילומטר, עוד 25,000 קילומטר, עשו חשבון כמה זה יוצא, בסדר? זה השטח. כל יתר השטח אמור להתחלק בין השבטים והשבטים הערבים שיושבים בכל המקומות, כי אי אפשר היה לקרוא להם עם, כי כל שבט זה שבט והם לא מחזיקים אחד עם השני, הם אפילו לא מתחתנים אחד עם השני. כן, ככה זה אצלם. ולכן מה שאנחנו רואים פה זה שטח אחד שהיה מיועד. לפי ועידת סן רמו, חבר'ה. ועידת סן רמו דנה לא בארץ ישראל רק, היא דנה בכלל במכלול התוצאות של מלחמת העולם הראשונה, כולל הפיצויים של גרמניה, הסכם ורסאי, כל הדברים האלה הם לקחו בחשבון את הכל, אבל החלק הזה גם בא לידי ביטוי בפרוטוקולים שלהם. אבל צ'רצ'יל שהיה שר המושבות, נכון, ב-1922 החליט צ'רצ'יל על דעת עצמו לחלק את החלק, את השטח הזה שמיועד לבית הלאומי, לחלק לשניים, כן? ליותר, חצי יותר גדול וחצי יותר קטן. והוא החליט שהחלק הזה יינתן לחוסיין, השריף ממכה, בעקבות איזה מכתבים שקראו להם מכתבי מקמעון, על הסיוע שהבדואים האלה של אזור ערב עזרו לבריטים לסלק את הטורקים. לורנס איש ערב וכו' וכו'. לורנס איש ערב הייתה השפעה. כן, הוא היה פנטזיונר גדול, אבל הייתה לו השפעה גדולה, למרות ש... איך כתב עליו מיינר סאגן? הוא אמר, אני לא בטוח שבכלל האנשים שלימי השפיעו בככה על משהו, על הנושא של הניצחון של האימפריה הבריטית, על האימפריה הגרמנית. אבל בפועל, צ'רצ'יל, שהיה שר המושבות, חילק, קבע את קו הנקודות הנמוכות בערבה כגבול, את נהר הירדן, ואת האזור הזה פה ממזרח לכנרת, לפי מה שהיום מנסים להכתיב אותו כקו הגבול הבינלאומי. כן? הבינלאומי של מי? בין של צ'רצ'יל? בין בריטניה לצרפת? אנחנו... לחלק דברים שהם לא שלך. בדיוק. עוד פעם לחלק דברים שהם לא שלך. אל תשכחו שבאותה תקופה, היישוב היהודי, גם רוטשילד, קנו המון המון, בערך 150 אלף דונם, בחורן. היו ניסיונות התיישבות בקדמה צבי, בבני יהודה, בכל מיני מקומות בגולן, ופתאום היישוב היהודי מקבל מין הנחתה כזאת שהשטח הזה בכלל נמצא במקום אחר. ואנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו, רגע, מה אנחנו עושים? אנחנו כיישוב יהודי, מה אנחנו עושים? צריכים כל הזמן להתמודד עם השינויים התכופים האלה. ב-1923 הם התחילו לתת את דעתם למה שקורה בגבול הצפוני. וכאן, בדף התחתון, אתם יכולים לראות את הסימנים של קביעת הגבול הצפוני, כאשר בין המנדט הבריטי לבין המנדט הצרפתי נקבע שכאן יעבור הגבול פחות או יותר, והקו האדום הזה מסמן בעצם את הגבול עם גדר לפי התוואי של כביש הצפון שאנחנו מכירים אותו היום, שעובר מפה דרך שלומי הישן, נכון, שעובר פה למטה, לאורכו בנו את המצודות האלה של יערה ושל בירנית ושל כל המקומות האלה של שומרה וכו' וכו', כן? בנו את המצודות הקטנות שאנחנו קוראים להם טיגרטים, אבל הם לא בדיוק טיגרטים, כי טיגרט עוד לא עשה משהו. טיגרט, מה שקרה בעקבות המרד הערבי, אנחנו היום נקרא לזה בשם שהם קוראים לזה אינטיפאדה, כן? אינטיפאדה, התקוממות שלהם נגד הבריטים, שכמובן הכניסה אותנו לקלחת. הבריטים קראו לטיגרט, כן? אדון צ'רלס טיגרט, שהוא היה מפקד משטרת קלקוטה, מומחה בטיפול במהומות. האיש הזה היה יסודי מאוד, חבר'ה, הוא היה יקה, פריץ יותר מהיקים שגרו בנהריה, יקה יקה, והוא בא לפה ואמר, אני, אם אתם לא נותנים לי מראש, מקבלים את מה שאני אומר בוועדת חקירה, ונותנים לי תקציב לממש את המסקנות, אל תקראו לי. הוא בא, אמרו לו, תבוא, אנחנו צריכים את העזרה שלך, כי אנחנו אכלנו אותה כבר פעמיים בתרפת, ועכשיו גם בתרצב תרצת, אנחנו צריכים משהו. עשה ועדת חקירה טובה מאוד, החליט להקים 63 מבצרים לשליטה בכל מיני נקודות בארץ, אלה הטיגרטים שאנחנו רואים באקו, בלטרון ובהרבה מקומות, ו...
והוא בנה אותם בצורה של מבצר מסוים, אבל הוא גם קיבל את הכסף וגם ביצע. זאת אומרת, ניומה, אתה ותיק מאוד, בניגוד לוועדות חקירה שתפקידם לטייח, כן, את מה שיש, דווקא ועדת חקירה הזאת נועדה לבצע. ואכן הוא ביצע. אז אלה הוקמו ב-38 הקטנים, כל היתר הקטנים הוקמו ב-40, 41 ו-42, למשל תחנת הפולה, התחילו ב-41 להקים אותו, כן? תחנת הפולה, אני מקווה את תחנת המשטרה, שהיא הטיגר של הפולה. זה דוגמה. עכשיו, מה קורה עם הגבול? ב-1923 התחילו דיונים בין הבריטים לצרפתים, שני אנשים, ניוקום ופולה, פולה הצרפתי, ניוקום הבריטי, ישבו וסרטטו את קו הגבול המפותל והאיום ונורא הזה, שאם אתם תסעו צפון על יד שלומי, אתם תראו איך הגבול יורד לתוך הוואדי והולך חזרה. זאת אומרת, באופן עקרוני, בחור מהחיזבאללה, כן, איזה מחבל חיזבאללה שרוצה לרד, הוא יכול לרדת עכשיו עד מכאן, ולראות את שלומי פה מעבר לזה. הוא לא צריך להיות למעלה על הרכס. כמובן שהם מיד ניצלו את זה אחרי הסכם של שנת 2000, שאהוד ברק נתן הוראה לסגת מבנון, הם שמו לנו עמדה פה, שכל הזמן הכניסה לשלומי ישירות עם כינון ישיר תותח. שהכניס בכינון ישיר, והדבר אחד הדברים שלקח לצבא זמן במלחמת לבנון השנייה, לקח להם 24 שעות לפוצץ את העמדה הזאת. יושבים, יורים עליך משם, והצבא לא יודע עם מה הוא התעסק. אבל זה היה פשוט, אתם צריכים לשמוע את התושבים, איזה כעס גדול היה פה על הזאת. בקיצור, נגמר הסיפור. אבל הגבול, כן, כן. גם, לא, לא רק נחל נמר, גם אם אתה מחנית למטה. עכשיו, כשאתם רואים את קו הגבול הזה, אתם מבינים שהוא בלתי אפשרי, מכיוון שהוא נקבע על סמך מה? על סמך זה שכפר X יש לו אדמות במקום הזה, כפר Y יש לו אדמות במקום הזה, פה יש איזה מעיין, שם יש משהו, ואז הם עשו מין התפתלויות כאלה כדי להעביר את הגבול, כדי לא לפצל אדמות, לא זה, אז זה לא גבול אמיתי, זה גבול שלא היה לו גדר כמובן, וזה היה גבול כאילו שתיאורטית אולי הוא יכול היה להיות טוב, אבל באופן מעשי, במציאות המדממת של פה, זה קצת בעייתי היה. וזה מה שנקבע, והיום אנחנו יושבים על, בעצם על גבול ניוקום פולה. זאת התולדה של התפוצרות גבול הצפון. יש לכם שאלות פה לגבי העניין, לפני שאני ממשיך עוד קצת עם העניין? כן. לא, לא, לא. בשנות כשסללו את כביש הצפון, סולל בונה דרך אגב סלל את הכביש הזה. כן. סללו את הכביש, אז הוקמו המצודות האלה כשמירה על הגבול. טיגרט אבל היה, הוא התחיל לבנות ב-40-41. הוא הגיע לפה ב-38, כן? אבל עד שהוא עשה את המסקנות של הוועדה, וזה לקח לו זמן, כי הוא היה צריך לחרוש כל האב. זה הנושא של הגבול. הנושא, אני, מילה אחת קטנה לפני שאנחנו ממשיכים, הנושא של סוריה, כן? כי זה קשור ישירות למה שקורה כאן. תראו, ב-1936, זה קשור לכל הנושא של התהליכים. ב-1936, איש בשם סולימן אסד, הסבא של בשאר אסד, אבא של חפז, כן? כתב מכתב, הוא שמע, שממשלת צרפת רוצה לאחד את סוריה, מה שקוראים סוריה של היום, ולהפוך את כל סוריה כמדינה אחת. מי גר בסוריה? מי גר היום בסוריה? דרוזים, אלוהים, סונים, קורדים, אין שיעים, השיעים ולבנות. שיעים יש מעטים. ונגיד אלוהים, אלוהים, אני אדבר על אלוהים תכף, בסדר? אני, הם לא עוזב, הם כופרים, אדוני, הם כופרים גדולים. גם הדרוזים יצאו מהשיעה, אבל תכף נדבר. אבל בעיקרון, בוא נשאר קודם כל בזה, אחרי זה אני אענה לשאלתך. נוצרים אשורים. סליחה? נוצרים אשורים. נוצרים אשורים, נכון, אבל הם מיעוט קטן. אני מדבר על המסות הגדולות. אדון סולימאן אסד שמע על העניין הזה, והוא יושב במציאות שהוא גר במערב סוריה, איפה שהיום כל העלי מרוכזים, לתקיע, כל הזה, פרטוס, כל המקום הזה, והוא אומר, רגע, יש לי דגל. יש להם דגל, חבר'ה, יש להם דגל. יש להם מטבע. יש להם מימון, יש להם פריפריה, וממש עם עם מדינה. מה פתאום עכשיו ליאון בלום, היהודי, הלא-יהודי, הוא במוצא והעברו יהודי, יגיד לנו שאנחנו נתאחד עם כל האחרים. הרי מה לנו ולדרוזים, מה לנו ולקורדים, מה לנו ולסונים, למוסלמים, הוא קרא להם המוסלמים דרך אגב, הוא לא קרא להם סונים, הם לא ראו את עצמם מוסלמים, הלאווים.
מה שהוא עשה זה דבר מאוד פשוט. ישב וכתב מכתב, אתם יכולים להיכנס לאינטרנט, לקרוא אותו אם אתם רוצים בצרפתית, בערבית, במה שאתם רוצים, ואם מישהו רוצה נשלח לו אותו גם בעברית. והוא כתב כזה דבר. הוא כתב בשנת 36, הוא כתב ללאון בלום, אדוני ראש הממשלה, אתה מנסה עכשיו לקחת דבר שאינו בדבר ולחבר אותו ביחד. אין לנו בשום דבר, לא עם הקורדים, לא עם אלה ולא עם אלה, ובמדי לא עם המוסלמים, שהם מהווים את הרוב, כן? המוסלמים, הסונים מהווים את הרוב. הוא אומר, אם אתם תעשו דבר כזה, אולי אתם תקימו פרלמנט, אבל הפרלמנט הזה יהיה סתם. סתם פרלמנט, שתקופת חושך צפויה לנו. אתם תגרמו לנו ולמיעוטים האחרים סבל רב בסוריה. לכן אני מתחנן בפניך, אל תעשה את זה. איזה דוגמה הוא נתן לו? עלינו, היהודים, על נימה. תראה את החבר'ה האלה, היהודים האלה שבאו לפלסטין. הם לא לקחו מאף אחד שום דבר בכוח, הם קנו את כל האדמות שלהם בכסף. הם הפכו כל מקום, אפילו הכי גרוע, הם הפכו אותו לזהב. מה עשו בתמורה זה המוסלמים, כך הוא קורא לסונים. אנסו את הבנות שלהם, הרגו את הנשים שלהם, שחטו את הגברים שלהם, וזה מה שהם עשו. והם אמרו שאתם, הוא אמר שהמוסלמים הביאו תקופה של חושך ואסון לכל סוריה, לכל מי שלא הם. מזכיר לכם משהו? אתם רואים מה קורה היום? אנחנו 80 שנה אחרי, חבר'ה. תשימו לב, אם היה לוקחים את המכתב הזה, עכשיו תלים אותו בכל רחבי סוריה, מישהו היה הופך אותו לנביא חדש. אבל זה לא נביא, זה ריאל פוליטיק. הוא ידע מה שצפוי, הוא הכיר את הנושא של ההבדלה בין העדות, הוא ידע מה שהולך לקרות לכל אחד. הוא ידע. 36. כמובן, שמה עשה לאון בלום? הוא לא קרא את המכתב, אולי הוא קרא באלף, אבל הוא גם לא קרא אותו, הוא שם אותו בארכיון הצרפתי, הם הוציאו אותו לפני 5 שנים, והקריאו אותו באום. השגריר הצרפתי, אני לא יודע מאיזה סיבה חשף אותו, אבל הוציאו אותו החוצה וקרא אותו באום. בעצרת האומות הוא עמד והקריא את זה. ברגע, כנראה שהוא, נכון, אתה יודע, הוא בלעם. הוא בא לקלל ונמצא מברך. והמכתב הזה נכתב. ואנחנו רואים פה מה, לאון בלום כמובן לא שעה לבקשת האנשים שיודעים מה הצפוי, מי אנחנו? כיבחוש בן שלולית, כמו שאומרים הגששים. לבנט, אנחנו בלבנט פה, יאללה. אתם תעשו מה שאנחנו אומרים, חלוקות, עניינים, סוריה, קווים ישרים, עיראק שם, לבנון זה, טורקיה, הכל בסדר. הכל בסדר, הכל יהיה בסדר. להכיר בטעות? לא. כמובן שהסונים, המוסלמים מיד השתלטו, מה שהוא קורא מוסלמים, ותכף אני אגע בעניין של העלאווים, מיד השתלטו, עד 1970 שחאפז אל-אסד תפס את השלטון ולא עוזב, משפחת אסד לא עוזבת אותו מאז. למה? בגלל אותה תודעה של אדון סולימאן אסד, שיודע מה יקרה לעלאווים ברגע שהם ירדו מהשלטון. חבר'ה, אז אל תגנו אותו כל כך מהר, זה רק עניין של הישרדות. הוא יהרוג כמה שהוא צריך, ביותר, כדי שהעם שלו ישרוד, העדה שלו תשרוד. אתם צריכים להבין את זה מנקודת המבט הזאת. אנחנו יכולים לשבת פה ולהתייפייף, להגיד, תראה את הרוצח המונים הזה. אם הוא לא יעשה את זה, הם יעשו אותו דבר לעם שלו. וזה ככה זה אצלם. אין מה לעשות, זה ככה זה. ואנחנו פשוט צריכים לשבת ולא להתערב. וזה מה שעושה הממשלה בינתיים, ולא מתערבת. לא נותנים קצת סיוע פה, סיוע שם, אבל מעבר לזה, לא עושים שום דבר, אחרת אנחנו נשאב למרחץ הדמים הזה שם. וזה מה שקורה. לכן, זה מה שקורה בסוריה. לגבי העלאווים, העלאווים, כמו הדרוזים, הם יצאו מהשיעה. הם סניף של השיעה. עכשיו, למה דווקא מהשיעה ולא מהסונה? מכיוון שאם אנחנו לוקחים את האסלאם ומחלקים אותו, 85% זה סונים, 15% זה שיעים, בגדול, כאשר השיעים יותר מיסטיקנים, יותר מסתכלים על המהדי, איזה מין מבשר משיח כזה, מבשר הנביא שיבוא קודם, סליחה? הסופים זה גם, אבל הסופים, יש לנו סופים סונים גם. יש לנו גם סופים סונים, כמו בעכו למשל. אבל הסופים הם גם... נכון, אתה צודק. ההשפעה של השיעה על הסופית השפיעה גם על הסונים, ויש גם זרמים סונים, אבל אני לא רוצה להיכנס לדקויות כאלה. גם הבאים מהשיעה. הבאים, נכון, הם מהשיעה של איראן. אתם מבינים? שימו לב למה. כי בשיעה יש כל כך הרבה זרמים, שאתם יודעים, מספיק שזרם אחד יסטה מהמיינסטרים, מה שנקרא, מהרחוב הראשי, לסמטאות הצדדיות, כבר הוא הופך להיות משהו כופר. ואצל העלאווים אנחנו... כן, אבל הם נשארו, אבל יש לנו ספרים, שולחן ערוך, ויש לנו הלכה, זה לא, אף אחד לא כופר בה. הם הלכו ופיתחו כתבים חדשים, חבר'ה. זה לא שהם הסתמכו על ההלכה.
מה שקורה כאן זה שהלאווים גם יש להם סימנים של צלבים, הם לא מתפללים חמש פעמים ביום כמו האסלאם, יש להם כל מיני מנהגים אחרים, ואפילו קוראים להם נוסרים. נוסרים, כן? איפה יש לנו כפר הלאווי שלנו ששייך למדינת ישראל? רג'ר, נכון? רג'ר חבר'ה. מי? אנפי, היו, אנפית וזה, אין יותר. כן, נגמרו. היו שלושה, ארבעה כפרים שיעים ברמת הגולן, נשאר אחד רג'ר, וזהו. נכון, הלאווים עלי. נכון, אבל הנה אתה רואה את הפיצוי, אתה רואה במהלך הזמן, למשל יזידים, קח את היזידים, היזידים גם קרובים יותר לאלאווים, הם הרי לא נחשבים מוסלמים, תראו מה עשו להם הדאעש, תסתכלו, אתם יודעים מה שהם יעשו לאלאווים אם הם יתפסו, מה שיקרה? 2 מיליון איש ירצחו, מה שהם, הכל יהיה ככה, זה לא יעזור, לכן הרוסים נכנסו ויש לנו התערבות של המעצמות שוב, אבל מי לא למד את הלקח? לא בריטניה ואירופי, שאולי היום אנחנו ברגע היסטורי שהוא הולך קצת להתערער ו-1984 של ג'ורג' אורוול לא תתבצע, כי האיחוד האירופי כופה ממש חשיבה אחת, ותראו מה שקורה לאיטליה ויוון, שהם לא מאשרים להם אפילו לעצור את הפליטים האלה שבאים בים, לא נותנים להם רשות לעשות את זה, אין להם ריבונות כבר למדינות בהרבה תחומים. ויש כאן מרד מסוים של האנגלים שאולי יתפשט לכל היבשת, בגלל הדברים האלה, תשמעו, התהליכים האלה זה תהליכים שאנחנו חווים אותם, חווינו אותם על בשרנו, לא כמדינה אפילו. אז, סליחה? כן? זהו, אני עוצר עם העניין הגיאופוליטי, אני מקווה שזה עניין אתכם. ואתם רואים כאן את כל המסלעה הזאת שבנו את הרחבה, אתם רואים את המסלעה הזאת פה, היא מלאה שפני סלע, כל אלה מהדרום שלא מכירים את זה, תדעו לכם שאתם יכולים פה לעמוד, יש כאן המון המון שפני סלע, יש כאן מושבה שלמה, ומאכילים אותם בגרור ובכל מיני דברים כאלה, וזה נורא נחמד, הם אפילו, הם יכולים עד למצב כזה, יכולים לקרוא. אבל אם הם לא עובדים, אתה שפני בית ונמצא עדיין? לא. מגריף? כן. רוני, מה? כן, אתם רוצים ללכת לראות אותם? אז בואו נלך ונחזור למכוניות, בסדר?